בעיות של קרנית. רינה עושה קציצות במטבח של טובה. לא גונדי, תגיד, זה קציצות בשר. קציצות בשר. ולא קפטה ברנג'י. קציצות בשר רגילות. בסדר. ו... עם מפונה. העיקר שאני אוכל. זה מה שחשוב? כן. טוב, בסדר. ושטובה, וגם יובל יאכלו, ומי שהם ירצו. אם יישאר משהו, זה בטח הנכדים. קודם הנכדים יבואו מהגן רגע. אז אני אתאם כי... בעצם הם אוכלים, נכון? טובה, הם אוכלים בגן? כן. אז ברוך השם. תודה. אז יישאר לי יותר.